מכבי תל אביב מגיעה סוף סוף אחרי כל כך הרבה שנים לסדרת פלייאוף של היורוליג, ונכון שיש איזושהי כוכבית מאחורי זה בגלל באמת ההדחה של הרוסיות, אבל אני אישית בעצמי אמרתי אחרי ההדחה של הרוסיות שאני רואה מצב שמכבי תל אביב גם איכשהו משמיטה את המקום השביעי שמיני שהיא הייתה בו ברגע שהרוסיות עפו מהמפעל, ונכון לרגע זה נמצאת במקום החמישי, מקבלת את ריאל מדריד. אז קודם כל הקבוצה מגיעה במומנטום טוב, ובאמת אפשר להוריד את הכובע בפני אבי אבן ולהגיד לו שפו על העובדה שהוא באמת לקח את הקבוצה הזו צעד אחד קדימה ושדרג את המשחק שלה. עכשיו לקראת המשחק עצמו והמאצ'אפ מול ריאל מדריד, יש כמה נקודות מפתח שלדעתי מכבי תל אביב תהיה חייבת לשים עליהם את הדגש במאצ'אפ הזה בשביל שיהיה לה סיכוי לנצח בחמישה משחקים. שלהזכירכם, הסדרה היא סדרה של חמישה משחקים, כמובן הטוב מחמישה משחקים, שהראשונה שמגיעה לשלושה ניצחונות ראשונה מנצחת ועוברת לפיינל פור. דבר ראשון שמשחק תפקיד מאוד משמעותי בסדרה הזאת הולך להיות הנוכחות של טוורז, וזה הדבר המרכזי שאני הולך לגעת בו, הריבאונד. הריבאונד הגנה של מכבי תל אביב יהיה בנחיתות מהרגע הראשון ברגע שטוורז נמצא למגרש, כי גם המחליף שלו פוריה הוא ריבאונדר מצוין. במובן הזה טוורז ופוריה די מבטלים יחד עם יבוסלה ורנדולף את הנוכחות שיש לזיזיץ' ורנדולף מתחת לסלים, כשתהיה להם גם הרבה מאוד עבודה בחלק ההתקפי, בעיקר מגלגולים מפיק אנד רול לחדור בזמן בשביל לפנות את הנתיבים לשאר השחקנים לחדירה, ובשביל כמה שאפשר להוריד את ההשפעה המסיבית שיש להם מתחת לסלים. וזה מתחיל קודם כל בריבאונד ההגנה ובבוקס אאוט קבוצתי, כמו שאתם יכולים לראות כאן כרגע בתמונה, שכל הקבוצה בעצם עוזרת בשביל להוריד את הריבאונד. וזאת לדעתי נקודת המפתח המרכזית, כי לראיה במשחק האחרון של מכבי תל אביב נגד ריאל מדריד בהיכל, ריאל לקחה 48 ריבאונדים, 18 מהם בהתקפה, שזה המון. עכשיו אם אני משווה את זה למכבי תל אביב שלקחה רק 33 ריבאונדים ו8 מהם בהתקפה, יש כאן פער של 15 ריבאונדים, אומר עוד פוטנציאל של 15 זריקות לריאל מדריד. עכשיו אם אני מסתכל על הנתונים לאורך כל העונה ביורוליג, אפשר לראות שריאל מדריד מובילה את היורוליג במדד הזה עם 38.5, כשמכבי תל אביב נמצאת רק במקום ה-14 עם 31.9. זאת אומרת יש כאן פער של 6.5 ריבאונדים בממוצע למשחק. זה פער שהוא גדול, ומכבי תל אביב תצטרך כמה שיותר לנסות לצמצם אותו. זה אומר שהיא צריכה למצוא את הבלנס בין לצופף מדי את הצבע ולתת לריאל מדריד זריקות פנויות מדי, לבין לנסות להגן באמת גם על השלשה וגם על הצבע, כמו שאנחנו רואים כאן עם קינן אבנס במקרה הזה, שזאת זריקה שטובה למכבי. ואם כבר כן הגיעו למצב זריקה פנוי, צריך שכל חמשת השחקנים יחשבו על איזה שחקן הם צריכים לעשות בוקס אאוט, ולעשות את הבוקס אאוט בצורה קבוצתית על מנת למנוע כמה שפחות ריבאונדים בהתקפה לריאל. המאמץ הזה הוא מאמץ קבוצתי, והוא מאמץ שלא אמור ליפול רק על ריינולדס או רק על זיזיץ', כי אם הם יהיו לבד מתחת לסלים הם פשוט לא יוכלו מול הגבוהים של ריאל מדריד, ששם יש לריאל יתרון ברור. האמת, מה שעבד למכבי תל אביב במשחק ההוא היה דווקא לעבור להרכב של נמוכים, זאת אומרת להרכב ללא סנטר, ללא זיזיץ' או ריינולדס, שקלויארו וויליאמס משחקים את ה-4 וה-5, אז בהגנה הם יכולים לעשות סוויצ'ים אוטומטיים ולכפות זריקות קשות על ריאל מדריד. אבל אז שימו לב שכל חמשת השחקנים חייבים ללכת לכיוון הריבאונד ולעשות מאמץ קבוצתי בשביל לקחת אותו. זקנתית זה כן הרכב שצריך לעצור את ריאל מדריד קצת, אבל אם מסתכלים על זה לטווח הארוך, בסוף חייבים איזשהו גבוה, כי זה לא דבר שיכול לתפוס לאורך זמן, בטח לא למשחק שלם. ואני בטוח גם שריאל תגיע מוכנה לסיטואציה הזאת אחרי שמכבי עשתה לה את זה בהיכל. זה הרכב נישתי שיכול לעבוד לכמה דקות מסוימות במשחק, או להרכבים מסוימים בסיטואציות מסוימות, לא משהו שאתה יכול לבנות עליו תוכנית משחק לחמישה משחקים, אלא זה יותר בשביל סיטואציות שאתה רוצה לארגן משחק מהיר, לרוץ למתפרצות, לנסות קצת לבלגן את המשחק בשביל טובתך האישית. אבל כאן אנחנו עוברים גם ליתרון שבהרכב הזה, שזה הלחץ שמכבי תל אביב יכולה להריץ על כל המגרש. שכאן אנחנו עוברים דווקא ליתרון של מכבי תל אביב, וזה בגרדים. בגרדים למכבי תל אביב יש יותר גרדים ויותר עומק של גרדים שיכולים לשמור ויכולים ללחוץ את הגרדים של ריאל מדריד, בגלל שאין להם יותר מדי שחקנים שנעלו את המשחק. עכשיו יש סימן שאלה אחד גדול לגבי תומה הרטל, האם הוא באמת ישחק אחרי כל הפיצוץ שהיה לו עם לסו, עם המאמן. כרגע הבנתי שהוא מתאמן עם הקבוצה, נכון באמת להקלטת סרטון זה, אבל עוד לא ידוע אם הוא ישחק בסדרה. בוא נצא מנקודת הנחה שהוא כן משחק. הרטל הוא מנהל משחק מצוין וגם סקורר טוב, והוא שחקן מפתח מאוד מרכזי אם באמת הוא ישחק בסדרה הזאת. ואם מכבי תאפשר לו להביא את ריינולדס ואת זיזיץ' בפיק אנד רול פעם אחר פעם, אז הוא באמת ימשיך לחגוג עליה כמו שהוא חגג ברבע השלישי במשחק בהיכל. גבוהים של ריאל מייצרים הרבה מאוד מרווח עבורו בחסימה, קשה מאוד לגרדים לרדוף אחריו, וכמובן גם לגבוהים לצאת עד לכיוון הקשת, בטח גבוהים כמו שיש למכבי שקשה להם מאוד לשמור באזור קשת השלוש. הדרך שבה מכבי כן הצליחה לעצור אותו במשחק בהיכל זה לצאת עליו גבוה עם דאבל טים, או לעשות סוויצ'ים אוטומטיים כמו שראינו ברבע הרביעי ברגע שהם שיחקו ללא סנטר, ואז היה לו כבר הרבה יותר קשה לייצר את הזריקה שלו או למצוא מסירות פנויות, כי ההגנה מסתדרת הרבה יותר טוב ולוקח זמן עד שבאמת המיסמאץ', במקרה הזה השחקן של קינן אבנס, מצליח להיכנס לכיוון הצבע ולקבל את הכדור בתוך הצבע, ומכאן הוא מתחיל להתפרע ולקחת זריקות קשות שמובילות גם לנקודות בצד השני. לכן במובן הזה אזורית תהיה הרבה יותר אפקטיבית כנראה ברגע שהוא נמצא על המגרש ומנהל את המשחק של ריאל מדריד.
יש סיבה למה ריאל מדריד מתקשה וממוקם במקום השני בעיבודי כדור בקבוצות שעלו לפיינל פור, שרק ברצלונה מובילה מעליה עם עיבוד כדור אחד יותר, אבל זה גם מתבטא בהרבה יותר אסיסטים שברצלונה מוסרת. הנחה שהרטל לא ישחק או שיקבל הרבה פחות דקות ממה שהוא רגיל לקבל בגלל מה שקרה, אנחנו נראה יותר דקות מסרחיו יול ורודי פרננדז, על פניו שני שועלי יורוליג ותיקים מאוד בתחום, אבל זה ממש לא מה שאנחנו רגילים לראות מהם. סרחיו יול קולע השנה פחות מ-30% מהשלוש, ורודי פרננדז קולע רק 32% מחוץ לקשת. הם לא שחקנים שבגילה אוהבים ללכת לצבע, ולראה אפשר לראות גם את הנתונים של רודי פרננדז שנה, כמה הוא לוקח זריקות לשלוש לעומת כמה הוא לוקח לשתיים, אבל גם איתו ברגע שרוטפים אחריו בפיקרנול, שימו לב איך הוא מנצל את הכוח אש שכביכול יש לו ואת המוניטין שיש לו כקלאי שלשות בשביל למצוא את הוורז מתחת לסל. מצד שני אפשר לראות שכשמכבי שיחקה אזורית גם שזיזיץ' היה על המגרש, שימו לב איך יפתח זיו כאן הולך אנדר מתחת לחסימה ופשוט מוציא לו את כל העוקץ מהמשחק. הם אוהבים מאוד להשתולל מהשלוש, אבל אין בעיה שיקחו זריקות משוגעות כאלו, הם כבר לא קולעים כמו שהם קלו פעם. מי שכן קולע והפך להיות ממש הגו טו גאי של ריאל מדריד זה גרשון יבוסלה, שהוא באמת השחקן שלהם כרגע לפחות לעונה הזאתי. הצרפתי 2.04 קולע כמעט 12 נקודות למשחק, מוריד כמעט 5 ריבאונדים, אבל היחס אסיסטים עיבודים שלו הוא לא כזה טוב, זאת אומרת זה שחקן שהוא שם בשביל לקלוע, בשביל לייצר מצבי קליעה ולייצר נקודות, לא בשביל למסור את הכדור, ופה מכבי תל אביב צריך לראות איך היא באמת מתמודדת איתו, כי כשהוא מוריד כדור לרצפה הוא הרבה פחות אפקטיבי. עכשיו אפשר לראות שמכל הטווחים הוא באמת סופר אפקטיבי בעונה הזאת, 54.7% ל-2, 40% ל-3, שהיחס אסיסטים עיבודים שלו הוא 1.6 אסיסטים לעומת 1.5 עיבודי כדור. שאני מזכיר לכם, האסיסטים ביורוליג הם עובדים אחרת מאשר ב-NBA. ביורוליג גם אם אתה מוסר לשחקן והוא עושים עליו עבירה והוא הולך לקו העונשין, קולע זריקה זה נחשב אסיסט, אז ככה שקחו את האסיסטים כאן בערבון מוגבל קצת יותר. משחק שהיה בהיכל הוא היה בלתי ניתן לעצירה ברבע הראשון, והוא באמת השחקן שלהם, הוא גם לקח את הזריקה האחרונה בסיום המשחק. יש לו זריקה ושחרור מאוד גבוהים, אז ככה שגרדים מאוד מאוד קשה להם לשמור עליו ולתת לו את הקונטסט בשביל להפריע לו בזריקה מחוץ לקשת. ובקצ'ן שוט הוא כמובן מאוד אפקטיבי, כמו שאמרתי, כל עוד הוא לא צריך להוריד עדיין את הכדור לרצפה. שחקן נכון ליום שהרבה יותר בעייתי להשאיר אותו פנוי מחוץ לקשת מאשר לדוגמה רודי פרננדז שדיברנו עליו לפני כן, או וויליאמס גוס שהוא הרכז כרגע של ריאל מדריד שקולע 27%, אבל שימו לב שברגע שהוא הלך לכיוון הבייסליין היה לו קצת יותר קשה אחרי שהוא כדרר את הכדור. שימו לב שכאן ננלי נותן לו בעצם את הבייסליין, את קו הבסיס, וויליאמס נמצא שם בשביל להגיע בזמן לעזרה. ומה קורה ברגע שהוא צריך כן למסור את הכדור אחרי שהוא הוריד אותו לרצפה? המסירות שלו הן הרבה פחות מדויקות, כמו במקרה הזה שוויליאמס שולח אותו לכיוונו של זיזיץ' אחרי שסוגר לו את המרכז. עכשיו עם כל זאת צריך לזכור שמכבי תל אביב לא מגיעה לסדרה הזאת כפייבוריטית, אסור לטעות. קודם כל לריאל מדריד יש את יתרון הביתיות, ולמרות שהם מגיעים בתקופה רעה מאוד מבחינתם, יחסי ההימורים נוטים לחלוטין לטובת ריאל מדריד, ולא סתם, בגלל שלריאל יש שחקנים מאוד מאוד מנוסים במעמדים האלו. אנחנו יכולים לדבר על האחוזים של פרננדז ויול ולקטול אותם עד מחר ולהגיד שהם מבוגרים, אבל הם היו כל כך הרבה פעמים במעמדים האלו של היורוליג יחד עם פאביו לאסו, שיהיה מאוד מאוד קשה להביס אותם בסדרה של 5 משחקים. מבחינתי השחקנים המרכזיים במכבי שצריכים להגיע לסדרה הזאת בשביל שיהיה למכבי באמת את היכולת לנצח ולהתעלות על ריאל בסדרה, מעבר לסקוטי ווילבקין שהוא כמובן האובייס והוא הגו טו גאי של מכבי תל אביב, אנחנו צריכים לראות הרבה מאוד מקינן אבנס, מאוד מניהול המשחק שלו וההגנה שלו יחד עם ההגנה של קיירי תומאס אולי לפרקים, אבל קינן אבנס לדעתי הוא שחקן מפתח בסדרה הזאת. ועוד שחקן שהוא לדעתי שחקן מפתח זה אנג'לו קלויארו. עם כמה שזה נשמע מוזר, לדעתי ההגנה שלו היא מאוד משמעותית, וראינו את זה במשחק שהיה בהיכל בין מכבי לריאל. לפרקי אני לא חושב שהוא שחקן שיצטרך לשחק את ה-25-30 דקות כמו שהוא שחק בתקופה של יאניס, אבל אם נותנים לו 12-15 דקות אפקטיביות הוא יכול להיות מאוד מאוד יעיל עבור מכבי בחלק ההגנתי. כנ"ל גם דרק וויליאמס, אבל דרק וויליאמס כמובן שאנחנו מצפים ממנו יותר בחלק ההתקפי, והכלייה של ג'יימס ננלי. עכשיו לא סתם לא הכנסתי כאן לא את זיזיץ' ולא את ריינולדס, כי לדעתי הם פשוט יהיו בנחיתות בסדרה הזאת. הלוואי ואני טועה והם באמת יצליחו להתעלות איכשהו על טוורז ופוריה, אבל לדעתי מכאן לא תגיע ישועה משני השחקנים האלו. הלוואי ואני טועה, אבל בוא נגיד שלדעתי משם מכבי תל אביב לא תצליח לנצח את הסדרה, אלא יותר מהגרדים, מהכלייה ומהוורסטיליות ההגנתית מול ההתקפה של ריאל מדריד. בשורה התחתונה, אם אתם שואלים אותי, לדעתי הסיכויים הם בערך באזור ה-60-40 לטובתה של ריאל, בזכות היתרון ביתיות שיש לה, בזכות הניסיון שיש לשחקנים שלה במעמדים האלו ולמאמן שלה. אסור לשכוח, יש להם יתרון בעבדת המאמן, אבל למכבי תל אביב יש את המומנטום היותר טוב, היא נמצאת בכושר טוב יותר, היא מרגישה טוב עם עצמה במגרש, היא רצה, היא משחקת כדורסל טוב. אז בוא נגיד שאני עדיין נוטה לכיוונה של ריאל מדריד, אבל הכל יכול להתפתח פה לכל כך הרבה כיוונים, ויהיה מעניין מאוד לראות איזה התאמות גם יהיו במהלך הסדרה. אז אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולרשום למטה מה אתם חושבים לקראת הסדרה, מי שחקני המפתח ומה לדעתכם תהיה התוצאה בסיום. יאללה ביי.